שלום לכולם, כאן בועז פאלה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 באוגוסט 2016, שיתחיל לנו וויקנד נהדר ושבת שלום, שתהיה לנו ירח בקשת צמוד למרס ושבתאי, ולאחר מכן גם מרובה לוונוס. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מאוד רוצים ליהנות, להשתחרר, רוצים לקייף קצת, רוצים שלא יהיה לנו בכלל מטלות ואחריות על הכתפיים, אבל הבוקר קצת קשה לנו לעשות את זה. נראה שעדיין יש הרבה חוקים והרבה התחייבויות שאנחנו צריכים לעמוד בהם, ולא קל לנו לקבל סיפוק. לא קל לנו להגיע לסיפוק היום. כל הטרנזיטים האלה ממשיכים בעצם עד 5 בצהריים, אז יש לנו מרובה לנפטון, שזה זמן שאנחנו הרבה יותר רגישים בו, ואנחנו צריכים לשים לב לא להיפגע מאנשים אחרים בסביבתנו, לחינם, וזה זמן שעדיף שנעסוק בכל מיני פעילויות שהן קשורות יותר לרגש, לאמנות, לאיזוטריה, לרוחניות, לטבע, לבישול, לדברים שהם לאו דווקא קשים, מוחלטים ומערבים את הצד השמאלי של המוח, אלא כאלה שמערבים את הצד הימיני של המוח. וזה ימשיך איתנו לאורך הלילה. מרקורי במשולש לפלוטו, תזכרו, תקשורת עכשיו היא חשובה והיא אינטנסיבית, ויש לה מילים שלכם כוח לשנות, וגם אפילו הדברים שאנחנו אומרים לעצמנו יכולים לקבע ולעצב את עתידנו. מרס בדרך לפגישה עם שבתאי, take it easy, תזכרו שכרגע הפעולות שלנו לוקחות הרבה כוח, והתוצר קטן. אז לא להיות מתוסכלים, זה יעבור בקרוב. היום מדויקת המולות בין יופיטר לחירון. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים להיות נאיבים, זה אומר שאנחנו יכולים לצפות להמון מאנשים, והם יכולים לאכזב אותנו. זה אומר שהאידיאלים שלנו גבוהים מדי, וזה עושה אותנו רגישים. זה אומר שאנחנו יכולים להתאכזב מהעולם או מאנשים. זה אומר שאנחנו צריכים עוד פעם להיות פרקטיים וריאליסטיים. אז תודה רבה שאתם מקשיבים, שיהיה לכם שבת שלום לכולנו. כאן בועז פאלה, להתראות.